בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 1.7.26, אני עם סגן אלוף בדימוס נועם ויימן בביתו שבתל אביב. נועם היה במלחמה מפקד מחלקת סיור, פלסר 70-10, שנלחמה בחזית הדרום. בשירותו הסדיר שירת בסיירת שקד. נועם, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. נועם, בבקשה. שלום, נועם ויימן, יליד מרץ 51, בן להורים תל אביבים. האבא עלה בגיל 1.5 עם הוריו מפולניה, האם צברית דור 5. סיפור מעניין במשפחה של אבא היה שהם באו עם הון קטן ונשארו בלי כלום אחרי שהשקיעו במלון ברחוב אלנבי בתל אביב. איך קוראים להורים? רגע לפני שנמשיך, איך קוראים לאבא? יצחק ושולמית, איציק ושולה. לאחר הניסיון הרע הזה באובדן כל כספו, הם חזרו לפולניה אחרי איזה 6 שנים, לעוד 2 ועלו שוב ב-1931. אבי לא דיבר מילה פולנית, סירב להגיד שהוא מבין או שדיבר אי פעם, היה צבר ברמה חברה ושסה גידיו. אבא של אמא שלי גם מגיע מפולניה בגיל מאוד צעיר, בסביבות גיל 18, ופגש את סבתי, האמא של אמא שלי, שהיא צברית מהרבה דורות אחורה, ירושלמים, והתיישבו בתל אביב. הילדות התחילה בתל אביב, אני מתאר לעצמי משפחה בורגנית, דירה קטנה ברחוב בן יהודה, אבל בגיל 4 שלי כבר עברנו לבאר שבע בעקבות עבודה של אבא שלי כמנהל או שותף מנהל בחנות לכלי נשק וכלי עבודה. להזכירכם, אני מדבר לשנת 54-55, באר שבע הייתה סוף העולם, והילדות שלי מאוד הושפעה מזה שאני נמצא במלחמת קיום תמידית כבר בגיל הזה, עם מלחמות אבנים וקרבות עם ילדי השכונה. אני מציין את זה כי כשהגעתי אחרי 2 לצהלה, הייתי עוף מוזר יחסית לחברים ילדי השמנת. למה אני אומר ילדי שמנת? צהלה הייתה בתקופה ההיא האליטה של ישראל, עם אנשי צבא, משרד הביטחון. היינו סופרים כמה רמטכ"לים וכמה אלופים יש גרים בצהלה לעומת נווה מגן וכו'. אז איך הגעת, איך ההורים הגיעו לצהלה? זה גם סיפור מעניין. אבי, אולי אני אתחיל קצת קודם. אבי היה בפלמ"ח ואחרי זה בהגנה, שירת ברכש והיה שנים מועטות מאוד בצבא הקבע. בתקופה ההיא הציעו להם לקנות בית בצהלה, ואמי אמרה לו, אתה השתגעת, זה מעבר להרי החושך. צהלה הייתה אז באמת מקום רחוק מכל מרכז. מעבר לירקון. מעבר לירקון, מעבר להרי החושך, היא אמרה. וכשהם עזבו את באר שבע, אני לא יודע למה הם בחרו בצהלה, אבל זו הייתה מבחינתי החלטה פנטסטית, כי השכונה הייתה אז כמו קיבוץ. כולם הכירו את כולם, הלכנו יחפים ברחובות, לא היו מדרכות, זה היה ממש שכונה בראשיתה, אמנם לא מעברה או עיירת פיתוח, אבל עדיין מאוד צנועה ומאוד מלוכדת. אני רוצה לחזור רגע לזיכרונות שלי מהילדות. בבאר שבע גרנו ליד פיקוד דרום, ממש צמוד לפיקוד דרום. כילד הייתי נכנס לפיקוד, מוצא כדורים, מפרק אותם ומשתמש באבק שרפה כדי להעביר מדורות. עד כדי כך היינו חסרי בושה ורסן. ובאחד הזיכרונות שלי החזקים ביותר, אפילו כשגרנו בתל אביב, אבי כנראה היה או בקבע או במילואים, אני זוכר אותו בג'יפ פתוח. אני מנופף לו מהמרפסת לשלום בג'יפ פתוח, וכמובן שכשגרנו בבאר שבע והוא כבר היה במילואים, היה לוקח אותי
לראות איפה הוא משרת, אני זוכר את גבול הרצועה, וכיוון שהוא התעסק בנשק וחומרי ואביזרי עבודה, היו לו הרבה מגעים עם חקלאים ובדואים, וחפלות בערבות באר שבע וכולי. זה היה אז המערב הפרוע. היה המערב הפרוע, ככה הרגשתי כשהגענו לצהלה. מבחינת, אני ילד פרא, ונפגש פה עם חברים שהם יותר ממושמעים. בהמשך לסיפורי ליד הצבא, לפני הצבא, שווה להזכיר שהמשפחה של אבי הייתה, האח הבכור היה בבריגדה, האח האמצעי, זה שמעל אבי, נפל עם כ"ג יורדי הסירה בשנת 41. כלומר, המשפחה ידעה שכול כבר משנים מוקדמות, ואני כילד זוכר את העלייה להר הרצל, האנדרטה של כ"ג יורדי הסירה, ביקור בבית הנשיא בצריף, באירועים כאלה ואחרים. כלומר, אני מנסה להראות פה איך ממש הוסללתי לתוך חיים, היום הם קוראים לזה מיליטריסטים, אבל הוויה צבאית. היינו הולכים לפיקניקים של יוצאי הפלמ"ח בסחנה, ומפגשים עם החבר'ה של אבא שלי מהרכש, וסיפורים מפה ועד מחרתיים, זה איבד את היד, ההוא היה נכה מפעולות חבלה וכו'. וכילד היה לי רובה טוטו בגיל 10, רובה אוויר בגיל 10, רובה טוטו בגיל 13. כלומר, כל ההוויה הייתה מאוד צבאית. גדנ"ע, אם אתה זוכר, היה בתיכון, היינו לובשים בגדי חקי ומדגימים קפיצות ממגדל לתוך יריעה, והמדריך גדנ"ע היה לוקח אותי בתור המדגים לכיתות אחרות, כמה שאני עושה את הדברים טוב, וכמובן הייתי קלה בגדנ"ע קליעה. כל הסיפור הזה מתחבר לכך שהיינו בצופים, גם ארגון משמעת וסדר וסנדות וג'ימבורי, הייתי מדריך בצופים. זה כבר הנערות, אני רוצה שתחזור טיפה אחורנית לילדות, בתור ילד בצהלה, גילאי 6, 8. אז כפי שאמרתי, הצהלה באותה תקופה הייתה מעין קיבוץ. כולם הכירו את כולם. בית ספר היה של ילדי צהלה כמעט לחלוטין, לא הייתה עדיין אינטגרציה. כשאני הגעתי בכיתה א' וב' למדנו משמרת שנייה. במשמרת שנייה בבית ספר בכיתה א', ובכיתה ב' הבית ספר שכר חנות במרכז המסחרי, ושם הייתה הכיתה שלנו. בג' אם אני זוכר נכון, כבר הגענו לבית ספר במיקומו הנוכחי, בנו עוד קומה, ושם עד כיתה ח' בבית ספר צהלה. הייתה אווירה יוצאת מן הכלל עם שובבות של נערים. אם זה אומר לפלח שסק מהשכנים, ואם לעשות מבחני אומץ בבריכות מים בשדות, שהיום זה נקרא משתלה, או לחצות את השדות בלילות עם כל התנים שמייללים, ולקטוף פרחים. היום אסור, אבל אז לא היה איסור לקטוף צבעונים, כל השדות מסביב היו מלאים בפרחים. בקיצור, זו הייתה תקופה יוצאת מן הכלל של עצמאות, לקיחת אחריות כבר בגיל הזה, ההורים לא הגבילו אותנו כמעט בשום דבר, אבל היינו ילדים טובים. בית ספר היה ברמה, לא היה דבר כזה של להבריז, כל אחד ניסה את המקסימום, ובסך הכל אני זוכר את התקופה הזאת כתקופה פנטסטית, וראוי לציין שהכיתה, השכבה שלנו מצהלה, משנת כיתה א' הייתה ב-57, עד היום נפגשים עם הילדים ולפעמים גם עם הנכדים. זה פשוט לא יאומן, נוסעים לטיולים יחד, במשך כל השנים האלה. היום זה כמובן קצת יותר קשה ובלי נכדים וילדים, אבל
הגרעין הזה נשמר עד היום, וזאת חבורה נפלאה ממש. כמה שמות מהחבורה הזאת שמותר לך להזכיר? איתמר חצור שאתה מכיר, יאיר תמיר, מאיר ארנון, רותי להט, רותי בן ארי, יש עוד הרבה. חבר'ה טובים. כן, חבר'ה נהדרים. ציינתי שהיינו בצופים והיינו חבורה, גדוד מאוד אדוק לדתו הצופית. איזה שבט? שבט צהלה. שבט שהוקם בצהלה, הוקם על ידי משה שחר, היה אבא של אחת מבנות הכיתה שלי. בהתחלה השבט נעזר במדריכים שהגיעו משבט רמת גן, עד שהתחיל לגדל בעצמו את המדריכים שלו. אני זוכר שמוניתי למדריך של כיתה ד', אז התחילו את הצופים בכיתה ד', אני הייתי, אם אני זוכר נכון, בשישית, הבן של אריק שרון, היה חניך שלי, ולמה אני מציין את זה? הוא תפס אותי יום אחד שעברתי איך קוראים לזה? שכבה? ברחוב יואב. בחורצ'יק, בוא הנה, אפשר לצרף אליך את הבן שלי גור. זה אותו בחור שלימים נהרג מפליטת כדור. ואני אחזור לאריק שרון יותר מאוחר, זה סיפור מעניין. הצופים נגמרו או שירותי בצופים נגמר באירוע אולי מתאים לזמנו, היום יצחקו מזה. בתיכון הלכנו ללמוד באליאנס, נפגשנו עם חבר'ה אחרים, עם חברה סלונית. הצופים לא הרשו נלך למסיבות ריקודים, ולא ללכת עם בגדי טרלים קראו לזה אז, וממש סילקו את כל השכבה מהצופים. אבל כפי שאמרתי, זה הייתה יופי של תקופה, ומתחברת ללימודים באליאנס, כי גם כמעט כל השכבה מבית ספר צהלה עברנו יחד לאליאנס, אמנם התחלקנו למגמות שם, אבל זה גם היה סוג של המשך החבורה במקום אחר, ושמירה על ההוויה, וגם שם, גם באליאנס, מה שאני זוכר לטובה, זה משמעת וכבוד למורים, ברמה מאוד גבוהה של לימודים. אנחנו לא תמיד למדנו כמו שצריך, אבל הדרישות היו פנטסטיות, ואני מציין את זה על רקע מה שקורה היום בבתי הספר, מה שאני רואה שקורה עם הנכדים שלנו. איזה ספורט עסקת? הייתי מולטי דיסציפלינרית, אבל בעיקר כדורסל. הייתי ספורטאי טוב, בעיקר כדורסל, הייתי בין הטובים ביותר בשכבה, אבל לא הייתי משהו יוצא מן הכלל. אהבת את הלימודים? להגיד על תלמיד תיכון אוהב לימודים זה לא כל כך נכון, לא כל כך הולך, אבל אני חושב שהייתי תלמיד בסדר. כל הזמן אמרו לאמא שלי, הוא יכול יותר, הוא לא משקיע מספיק, אבל... לא ממש את הפוטנציאל. בדיוק. אבל הייתי בסדר, לא מהגרועים, לא מהטובים ביותר, אי שם באמצע. ידעתי שאני יכול יותר, אבל היו דברים יותר חשובים. היה טיול שנתי, אם אני זוכר נכון. ודאי, היו טיולים שנתיים גם בבית ספר וגם בצופים, שהיו גולת הכותרת של כל שנה. בצופים, מהזכור לטוב, זה מים לים, עד הכנרת, אם אני זוכר נכון, נחל עמוד. בבית ספר זה היה, אם אני זוכר נכון, בשמינית כבר לאילת, עם הרבה חוויות, כבר בנים ובנות, כבר לא התמימות של הצופים. ובסך הכל, באליאנס גם הייתה משלחת לצרפת כל שנה, שהתלמידים הטובים, שאלת אם הייתי בסדר, הייתי מספיק טוב כדי להיבחר למשלחת בצרפת. זו הייתה נסיעה באונייה לפריז, לצרפת, לא לפריז, ובגלל שזה היה באותה שנה שדגול החרים את אספקת הנשק
לצה"ל. האמברגו. היה אמברגו ידוע, 68, משהו כזה. הטיול שלנו לא היה רק לצרפת, אלא גם בעיקר לאיטליה. אבל עוד פעם, הייתה חוויה פנטסטית. הדבר המדהים שאני זוכר מהטיול באיטליה היה דווקא התפלחות מהאופרה האידה. היום בדיעבד זו הייתה טעות גדולה מאוד, אבל אז ראינו בזה מין שובבות נאורים ולאכול פיצות איטלקיות בפיאצה איפה זה היה? לא יודע, באחת הערים המרכזיות באיטליה, והחוויות באכסניות הנוער שישנו בהן וכו'. הייתה לך חברה באותה תקופה? הייתה לי חברה, אני חושב שהחברה הראשונה התחילה בטיול הזה של לאיטליה וצרפת, אבל מה שהיה באיטליה וצרפת לא מספרים בראיונות, כן. סך הכל הייתי ילד ביישן, למרות שהייתי מחוזר הרבה, לא היו לי הרבה חברות, עד שפגשתי את אשתי, אבל זה יגיע אחר כך. אתה מסיים תיכון, בדיוק, אתה מסיים תיכון. אני מסיים תיכון ביולי 69, ומתגייס בשני באוגוסט 69. זאת אומרת, חופש גדול, לא היה לך. לא היה מקובל אז, ואף אחד לא ניסה לדחות את הגיוס. כולנו היינו מורעלים, כל אחד ללכת למקום הטוב ביותר. כמובן שקיבלתי מיונים לקורס טייס, והחלטתי שאני לא הולך לקורס טייס, כי אני הולך למטכ"ל. To cut a long story short, ויתרתי על קורס טייס ולא התקבלתי למטכ"ל. והגעתי למיונים לגיוס של שקד, טעון כולי איך לא התקבלתי למטכ"ל, ומאותו רגע אני כל הזמן רק להוכיח את עצמי שאני מספיק טוב. ידעת מה זה סיירת שקד? לא ידעתי. פשוט בגלל שלא התקבלתי למטכ"ל, אמרתי מה ה-second best, לא רציתי צנחנים, כי זה להיות עם אלה שכן התקבלו, לא בא בחשבון, והגעתי לסיירת שקד. חשוב לציין שבתקופה הזאת, זו הייתה מלחמת ההתשה, אריק שרון, אלוף פיקוד דרום, מחליט לחזק את הגופים שעומדים לרשותו, גופי חי"ר שעומדים לרשותו בשוטף, וסיירת שקד מקבלת הקצוות כוח אדם שלא היו קודם לכן. זה התחיל מחזור או שניים לפנינו, גם באיכות כוח האדם מאוד גבוה, גם בכמויות, פלוגות עד אז היו של 30 איש, פתאום הפלוגה שלנו 60-70 איש, כוח אדם יוצא מן הכלל, ומעבירים את כל הטירונות ואימון הלוחם למשמר הנגב. עד אז זה נעשה בצנחנים, אבל כגדוד או יחידה שרוצה לגדל את לוחמיה בעצמה, מתחילה לעשות האימונים במשמר הנגב, וזה אומר שזה צריך להיות יותר טוב ויותר קשה מכל החילות האחרים בצה"ל. למה אני מציין את זה? כמובן שהיה קשה. לא היה אז אומבודסמן של חיילים, ולא היה מפקד, ולא היה רופא, ולא הייתה מרפאה. ובאמת קראו לנו את הצורה, אבל אחוז הנפל היה בלתי מקובל. 50% לפחות נפלו על בעיות בריאות ולא על בעיות התאמה. ותחשוב, מגייסים אנשים ברמה מאוד גבוהה, ו50% מהם נופלים ועוברים ליחידות אחרות. הטירונות התחילה במשמר הנגב, אבל אחרי, לדעתי, חודש ימים, היינו במטווחים בזיקים. עשו מטווחים בדרום, אני לא זוכר בדיוק, בפלמחים, סליחה. עשו מטווחים בפלמחים, ונרצח קבלן ישראלי ברצועה. באותו לילה מעבירים את כל הפלוגה, פלוגת טירונים, את כל הפלוגה מפלמחים לנוצרת. לא בתוך מחנה הפליטים, אלא באזור שנמצא על חוף הים, ליד נוצרת. נוצרת ממש נושקת בחוף הים,
והפלוגה צועדת, מפעם הולכים לנוצרת כל הלילה, עם כל הבית על הגב, ומגיעים לאוהלי סיירים. מה אפשר לעשות בחוף הים בנוצרת? זה לא היה על החוף עצמו, אלא על גבעה שולטת, וגרם מדרגות למטה ולמעלה, כל הזמן אלונקות ופצועים למעלה ולמטה, ונשק שמחליט בגלל חוף הים. אתה כבר לוחם אז. לא, אני טירון. זה עוד בטירונות? למה אני מספר את זה? הנשק מחליט כל הזמן, אנחנו כל הזמן בחול, עושים פזצטות, אימוני פרט, אימוני חוליה, לחות, חלודה. מה עושים כשיש חלודה? טרטורים. איפה הטרטורים? המקום הקלאסי, עולים ויורדים למעלה ולמטה, ואחרי כמה שבועות מגיע המג"ד לביקור, פואד בן אליעזר. מושיבים אותנו על איזה רחבה, והוא מתחיל להרצות לנו, ואחר כך שואל, יש שאלות? כמובן שאף טירון לא מרים את היד, ופתאום הוא אומר, נועם קום. מאיפה הוא ידע את השם שלי? על הכובע מצחייה, רשמתי את השם נועם למעלה, במקום למטה, נועם קום. מה יש לך להגיד? אמרתי לעצמי, אם כבר המג"ד שואל אותי מה יש לי להגיד, אני אומר לו, המפקד, אנחנו פה 3 או 4 שבועות, לא עשינו מקלחת פעם אחת. בום, אתה מתאר לעצמך מה היה מאותו רגע, איך שולחים את כל הפלוגה, איך עוצרים הכל, את כל האימונים, שולחים אותנו לחטיבה בעיר עזה עצמה, להתרחץ, להתקלח. אני מספר את זה לא על מנת להתלונן או לספר סיפורי גבורה, אלא שהמוטו אז היה קודם לשבור ואחרי זה לשקם ולבנות מחדש. אבל על הדרך היה נפל גדול מאוד, ואני חושב שחבל שזה היה בצורה כזאת. עם השנים כמובן שלמדו מה זה סרגל מאמצים ומה זה רופא או מרפאה. כמובן לא היה מקלחות, גם לא היה דבר כזה ללכת לרופא או להתלונן על איזה פצעים. בפעם הראשונה שהגעתי מאותם שבועות בנוצרת הביתה, הידיים שלי היו מכוסות בפצעים של חול ושמן שלא עברו לי, הסימנים על הידיים לא עברו לי שנים אחרי זה. עד כדי כך זה הייתה הזנחה. את אימון הלוחם עשינו כבר במשמר הנגב, וגם הוא כמעט כולו היה באוהלי סיירים בסדרות בנגב. לא היה מתקן אימוני כפי שיש היום שבו אפשר להתאמן, אלא עוברים סדרות, אם זה סדרת לחימת שטח בנוי ברמת הגולן, ואם זה חוליה, מחלקה וכולי בנגב, לשביעה בבה"ד 1 וכולי. סיום האימון הלוחם היה אחרי 7 חודשים, וצוותתי לפלוגה א'. פלוגה א' בשקד, ידועה בקרביותה. מי זה המ"פ? המ"פ אז היה שיפמן, כן, היה שיפמן, שלימים היה מג"ד שקד, ואחרי זה תת-אלוף, וירדתי לדקליה. הדקליה הייתה חורשת דקלים ליד בלוזה, לא רחוק מהתעלה. קטיה. יכול להיות, אני לא זוכר, זה השם במפות. ויום יום היינו יוצאים לסיורי טמפו. זה היה הסיור המסוכן ביותר שהיה באותה תקופה בתעלה. כל הדרך אתה מופגז, מגיע לציר, למוצב האחרון שקראו לו טמפו, נח כמה זמן וחוזר. לפעמים היה ליווי של טנקים, לא תמיד, ואנחנו בתור חיילים צעירים, אז שמענו את הפגזים, ראינו אותם נופלים פה ושם, לא השאיר עלינו רושם רב. עד שהבנו כמה המקום הזה מסוכן, כי פלוגה אחרינו כבר נתקלה במערבים ונהרגו להם מספר חיילים. ולכן אנחנו
יצאנו בלוזה, מהדקליה, עם הפסקת האש עלינו מהתעלה לערבה, עשינו שם די הרבה מערבי דגן, רובם חודרים, כלומר המערבים לא היו על קו הגבול, אלא נכנסנו עם הזחלמים לתוך ירדן ועשינו שם מערבי דגן. ואני חושב שבאותה תקופה גם עשינו הרבה מאוד מערבים בגזרת סיני לתפיסת חיילי מודיעין שהגיעו ממצרים וחדרו לסיני. בתקופה הזאת, גולת הכותרת הייתה דווקא הסיורים או החדירות לצפי פיפי. זו הייתה תקופה משופעת בחדירות מגבול ירדן, והצבא החליט שהוא צריך להיות הרבה יותר התקפי. תקופה מסוימת פלוגה ב' אפילו הקימה בסיס וישבה חודש או חודשיים בתוך השטח, אבל לי בעיקר זכורה התקופה הזאת בחדירות רגליות, קשות מאוד מבחינה פיזית, כי היינו צריכים לעבור דרך שדות עגבניות שהשקו אותם בהצפה וזה היה קשה לעבור. היו לנו מספר התקלויות באזור האלה מוצלחות, וגולת הכותרת הייתה שהמג"ד דאז היה דני וולף, ליווה אותנו באחת החדירות. אנחנו שומרים על דממת, על הליכה מבצעית, דממה מוחלטת, ופתאום המג"ד עצמו תופס ומדבר איתי בקול רם. מכל הפלוגה שהולכת בשני טורים בחדירה בלילה, מדבר איתי בקול רם. אני מסתכל עליו, מה אתה רוצה ממני? איך לענות לו? לענות אני לוחש והוא מדבר. אני לוחש והוא מדבר. באותו יום נכנסנו לשדה מוקשי נעל, שהירדנים הניחו לילה קודם, והיה סיפור גדול איך לצאת משם בלי להיפגע. אני חושב שבסוף התקופה הזאת, כן, זה היה עדיין בתקופה של שיפמן, אני נגיד שנה בצבא, משהו כזה, קוראים לי לקורס מ"כים. ושיפמן אומר, אתה לא הולך, אם אתה הולך לקורס מ"כים, אני לא מחזיר אותך לפלוגה. התייעצתי, אמרתי, אני כן הולך, מסלול מהיר לקורס מ"כים, ומיד אחריו לקורס קצינים. זה היה משהו לא יאומן. את שני הקורסים גמרתי טוב, ועכשיו השאלה, אוקיי, מה עושים, האם חוזרים ליחידה או לא? שיפמן מחכה לי שם, למזלי, שיפמן עזב כבר, וחזרתי ליחידה. אני רוצה שתספר לי קצת על קורס קצינים. קורס קצינים היה פעם ראשונה, לא, אתה יודע מה, אני אספר על קורס מ"כים קודם. פעם ראשונה שעוזבים את החממה של שקד, חיילים קרביים, ותיקים, צעירים, יש לך תמיד את מי לשאול, להתייעץ, לקבל דוגמה. אנחנו מגיעים לנחל 906 בכרמיאל. המדריכים שלנו אולי לא יותר צעירים מאיתנו בגיל, אבל חסרי ניסיון קרבי. אנחנו כבר באים עם חזה נפוח מניסיון בתעלה, בירדן, חדירות וכו'. מי אתם שתדריכו אותנו? זו הייתה דוגמה לבזבוז זמן, לא שלא למדנו, אבל בזבוז זמן שאנחנו, לא הייתה מספיק משמעת כדי לקרוא אותנו לסדר. קורס אחרינו, שניסה לעשות את אותו ברדק שאנחנו עשינו, כבר נכנס לכלא בעשרות. סיפור שאני לא גאה בו, אבל שתבין מה הלך שם בתקופה הזאת, הסגל כעונש על הברדק שעשינו החליט ללמד אותנו לקח והכניס אותנו לנחל עמוד בניווט לילה. עכשיו, ניווט בין נחל עמוד, גם ביום הוא לא קל, בלילה זה ברור שזה עונש, וכל הפלוגה החליטה שלא עושים את הניווט, ובמקום זה
שוכרים אוטובוס מכרמיאל ונוסעים לבסיס. בדרך הסגל עוצר את האוטובוס, וכולם מתחילים לברוח החוצה. אני רואה שיש ברדק לא נורמלי, אני אומר לחוליה שלי, אתם לא יורדים מהאוטובוס. תשארו באוטובוס, כי כולם יתפסו. באמת זה מה שהיה. אנחנו המשכנו כמעט עד הבסיס, נשארנו שם עד הבוקר ועשינו את עצמנו שחזרנו מהניווט. כמובן שאף אחד לא חיכה לנו, כי כולם כבר היו במסדר משפטים ולכלא. ככה הגעתי לקורס קצינים. הקורס עצמו היה קורס מאוד טוב. אם אתה פתאום נחשף לצנחנים, גולני, אנשים טובים, חברותה, יש ממה וממי ללמוד, מדריכים ברמה, אבל מה שהשאיר רושם הכי גדול בעיניי היה דווקא האפקט הרב חילי שנתקלתי בו לראשונה של שילוב של חי"ר, שריון, תותחנים בתרגיל המסכם בקורס. וזהו, הגעתי חזרה לשקד. איזה חוויות מיוחדות מקורס קצינים, ניווטים. כן, ניווטי צפון, כרגיל, אתה בטח שמעת את זה מניווט כוכב צפון. למזלי, הצלחתי בו, הגענו טוב, אני חושב וכמובן, תרגיל הממ"מ. תרגיל הממ"מ, אני מקבל תרגיל נסיגה. תרגיל נסיגה, למי שקיבל תרגיל נסיגה רוצים להעיף אותו מהקורס. הייתה לי עבירת משמעת בקורס, והבנתי שזה גורלי. אבל עשיתי אותו כל כך טוב, שבסוף גמרתי חניך מצטיין. אז זה הסיפור שלי בקורס. פצי שואל אותי בתור חניך מצטיין, איפה אני רוצה להיות? אמרתי לו, אני רוצה להדריך פלוגת טירונים. הרגשתי שאין לי מספיק ותק כחייל קרבי כדי להגיע לפלוגה קרבית, וגייסנו שוב אחד המחזורים הגדולים בתולדות שקד, מחזור פברואר 71, שאני כמ"מ, ומתחילה תקופת אימונים בערד, שאני זוכר אותה כתקופה מאוד אינטנסיבית, ואני למד מהטעויות שאני עשיתי. סליחה, לא היינו בערד, היה דווקא סיפור יפה, היינו בווילות בחוף ח'אן יונס. וילות, כל הטירונות, וילות בחוף ח'אן יונס, עוד פעם העניין הזה של הפגנת נוכחות של צה"ל ברצועת עזה. כשהאימונים נעשים בשטחים האלה של שטחי חול בח'אן יונס, ומשם יוצאים לסדרות מדי פעם. שקד כשקד, רוח חופשית, חסקה, מתרחצים בים עם חסקה, ופצי מגיע ותופס אותי חותר בחסקה ולא אומר לי שום דבר, ויאללה בוא תראה לי את המחלקה שלך. האימון הלוחם היה בבסיס האימונים בערד, והתחלתי להגיד שאני זוכר את התקופה כתקופה מאוד אינטנסיבית ומאוד ניסיתי להחדיר בחיילים שלי ציונות ושאיפה למצוינות. ציונות ושאיפה למצוינות. ואני חושב שהייתה לנו פלוגה יוצאת מן הכלל מבחינה איכותית. ממש אנחנו המ"מים התחרנו אחד בשני למי יש מחלקה יותר טובה. כמעט בכל היבט אפשרי, אם זה בחיילות, אם זה בכושר גופני, אם זה במרוצים. ועם הפלוגה הזאת המשכתי כפלוגה מבצעית בעזה. היינו תקופות ארוכות מאוד בג'יבליה, בנוצרת, במואזי, בח'אן יונס. התקופה הזאת, למי שמכיר, שקד פיתחה את טכניקת תפיסת מחבלים, הסתובבות בשטח בחוליות של 3 איש, ל-24-48 שעות, הסתובבויות,
על מנת להתאמה בשטח ולא להיות הצבא הגדול והכבד, לצד כל מיני הסתערויות יזומות על מנת להפחיד את המחבלים ולגרום להם לברוח ולתפוס אותם יותר רחוק. זכרו לי במיוחד את הביקורים של המפקדים, אם זה פאצי, אם זה אריק שרון בכבודו ובעצמו, בא ופוגש אותנו בשטח. ובכלל הייתה הוויה של יחידה מאוד קרבית, זו הייתה תקופה שזה היה עיקר העיסוק של הצבא, עם גאווה גדולה שאנחנו יודעים להשליט סדר. זו תקופה שהטרור הרים ראש בעזה, הסתובבנו עם רשימות מבוקשים צבועות בכחול ובאדום, והייתה מסיבה גדולה כל פעם שיכלנו למחוק שם מהרשימה, ולמיטב זיכרוני גם על כל מחיקה כזאת הפלוגה הייתה מקבלת בקבוק או משהו כזה. הזכרתי את הביקורים של אריק שרון בשטח, זו הייתה דוגמה איך מורידים את כוונת המפקד למטה. כולנו הסתכלנו עליו כמובן בהערצה, וכשמפקד כזה מגיע ומסתובב עם ג'יפ לבד, בלי שום ליווי של פמליה, הוא נהג ועוד מישהו קשר, מסתובב בשטח, מבקר אותנו, זה יחדיר בנו מוטיבציה יוצאת מן הכלל. מה שאני רוצה לציין פה זה דווקא הדברים שזכורים לי, חרוטים בזיכרוני, לא דברים להתגאות בהם. חיסלנו פעם מחבל בבונקר שהוביל אותנו אליו שב"כניק, הוא חקר את האבא, האבא גילה את המקום של הבונקר, והרגנו אותו יחד עם החברה שלו שהייתה הבת של האבא. סליחה. המחבל והבת של האבא בבונקר חוסלו. אני זוכר את המבט שהיבטתי אל פאצי לקבל אישור לזרוק רימון או לא. עשה לי ככה. זה לא משהו שאני מתגאה בו, כי ועד היום אני זוכר את הקריאות של הבחורה, חרם חרם. מקרה אחר, יותר מאוחר, איך השב"כניקים חוקרים כנראה אשת מחבל או משהו כזה, באיזו אכזריות על מנת להוציא ממנה מידע. תקופת עזה הסתיימה בכך שהפלוגה שהייתי המ"מ שלה ואחרי זה גם סמ"פ, גמרה את השירות הקרבי והלכו לקורס מ"כים. זה היה טירונות אימון לוחם קו, קורס מ"כים, ואני הושאלתי לפלוגה אחרת כסמ"פ. למה אני אומר הושאלתי? כי באותה תקופה הכרתי את חברתי נוגה, שלימים תהיה אשתי. אולי אני אעשה פה אתנחתא להסביר מה קרה. אתה כבר מבין שסומנתי על ידי מי שהיה צריך להישאר בשירות קבע, וכל מפגש חברתי ביחידה דאגו להביא לי את מי שהיה המפקד הבכיר באותו זה, ואתה חותם קבע, אתה חותם קבע, עד שהכרתי את נוגה. נוגה שרתה בגולני בגדוד 12 באותו זמן כפקידת מג"ד, קרבית, וכשהיא שמעה שאני רוצה לחתום קבע, זה היה לא באלף רבתי. אולי כמה מילים על המשפחה של נוגה, כי זה מראה משהו על מדינת ישראל. האבא של נוגה היה ראש פינאי מעולים, לא יודע מאיפה, הרבה שנים קודם, פלח. אני קורא לו הבדואי, כי הוא חי, גדל בסביבת כפריים בדואים, שהמשפחה שלו עברה למסחר ולתעשייה. האמא שלה היא ממשפחה סמ"כתית מאוד ותיקה, משפחת ולרו מירושלים, יחד עם חכמישווילי מגיאורגיה. החכמישווילים עלו למדינת ישראל ב-1853, הוולרו כבר היו בירושלים.
אז באמת משפחה מאוד שורשית, ואני כל כך הוקסמתי מנוגה ומשפחתה, שאמרתי אני מוותר על החלומות שלי לקבע, והשתחררתי. צה"ל הפסיד מפקד? סליחה? צה"ל הפסיד מפקד? אני לא יודע אם הוא הפסיד, כי המשכתי במסלול פיקוד במילואים, גמרתי בתור סגן אלוף, אבל זה לא כמו להיות בקבע. אבל בהחלט הייתי מורעל צבא עד אותה היכרות, ואנחנו חיים כבר 54 שנים יחד, סימן שזה היה שווה. אפרופו נוגה, ולמי שלא הכיר את הצבא של אותו זמן, אני הייתי סמ"פ, היה לי ולמ"פ היה ג'יפ צמוד. באתי לבקר את נוגה בג'יבליה. מי שזוכר, המפקדה של הצבא בג'יבליה הייתה מה שהייתה משטרה, בניין משטרה בלב מחנה הפליטים. באור יום בא לבקר את פקידת המג"ד. אני לא זוכר אם לקחתי אותה לסיבוב במקום או לא, אבל החוויה הייתה, השקדניק בא לבקר את הגולני, שמתחרים ביניהם מי יותר טוב, הן בתעלה והן בעזה, ומי מוריד יותר מחבלים. אבל עוד פעם, ההוויה הייתה הוויה מאוד קרבית במשפחת ויימן ועפרון באותה תקופה. בסיום השירות שלי בשקד, עוד יצא לי להיות חודשיים נדמה לי, מחליף קמב"ץ בשקד, אחרי שגמרתי את התפקיד של סמ"פ בפלוגה השנייה, כשהבינו שאני לא מוכן להישאר בקבע, אמרו לי, אוקיי, לך תמלא את מקומו של הקמב"ץ שעזב, והשתחררתי. התחלתי ללמוד באוניברסיטה אחרי חודשיים, אבל מה שחשוב פה לציין, יום אחרי השחרור כבר עבדתי. מבחינתנו בתקופה אז, הדור של אז, זה היה הקרביות ממשיכה יאללה לעבודה. עבדתי בחברה שאבי מנכ"ל. אולי שווה לציין שגם בתור נער, בכל שנות התיכון שלי, כל חופש גדול, הייתי השליח של החברה. איזה חברה? חברה בשם, אז היא נקראה פרמשארפ, לימים נקראה דיפלומט עד היום. ככה שהנושא הזה של להקדיש את עצמך לעסק ולצבא ולמשפחה היה חלק בלתי נפרד מהבית הגידול שלנו. לא היה מקובל אחרי הצבא לנסוע לחו"ל? אז עוד לא. לא היה דבר כזה, לא היו נסיעות, כל אחד לנפשו. אז יש כאלה שהלכו ללמוד ועבדו בעבודות מזדמנות, אבל אני מציין את זה שיום אחרי השחרור, השתחררתי ב3 באוגוסט 72, ב4 כבר עבדתי. זה היה הגאווה הכי גדולה. ואני מציין את זה כי לדעתי להתחיל מלמטה ולצמוח בחברה כאחד שיודע לקשור קרטונים ולהמיס, לפרוק ולהמיס משאיות, ואחרי זה בהנהלת חשבונות וביבוא וכו', עושה אותך מנהל יותר טוב, דרך אגב, בדיוק כמו שמתחילים בצבא, מטירונות ועד רמטכ"ל. לימים אני קידשתי את הנושא הזה שנקרא קידום מבפנים בחברה שניהלתי ועדיין מנהל. אז הגענו לאוניברסיטה, התחלתי ללמוד, המשכתי כל התקופה הזאת לעבוד, כפי שאמרתי במשרד, לא במחסן, כדי שאוכל להקדיש גם ללימודים, ופורצת לה מלחמת יום כיפור. מה אתה לומד לפני שנגיע למלחמה? למדתי כלכלה, קורס משני מדינות מתפתחות, הקורס הכי פחות תובעני, כי אני רוצה לעבוד, לא רק להקדיש את עצמי ללימודים. ואולי לפני מלחמת יום כיפור אני אציין שבקיץ 73, אני לא זוכר בדיוק את החודש, נקראתי למילואים פעם ראשונה, כלומר אני משוחרר פחות משנה, נקראתי למילואים במאגר קצינים. מה עשו מאגר קצינים? שלחו אותם למוצבים. מוצבים להחליף את הקצינים שהיו מפקדי המוצבים בתעלה, ואני בזכות זה שהייתי קמב"ץ כמה חודשים בשקד, נשארתי במפקדת האוגדה בטסה, בתור
קצין חמ"ל. מה רואים בחמ"ל? את כל הרמפות, צילומים של הרמפות שמי שנמצא במוצבים רואה. ואני כמובן שואל את קצין האג"ם, מה זה? הוא אומר, עזוב זה שום דבר, עזוב זה שום דבר. לימים פגשתי את החברים שלי שהיו איתי במילואים, שהיו במוצבים, האם הם ראו את זה? כמובן, הם ראו ושאלו את אותן שאלות וקיבלו את אותן תשובות. להזכירך מה קרה 50 שנה אחרי זה, עזוב זה שום דבר, עזוב זה שום דבר. רואים ולא מאמינים. מלחמת יום כיפור תפסה אותי בבית, בערב קיבלתי צו גיוס לגנת. כבר ביום שישי? ביום שבת זה היה, נדמה לי. מתי קיבלת את הצו גיוס? כשפרצה המלחמה? כשפרצה המלחמה. שבת בערב. שבת בערב. לגנת מחנה 104 ברמלה. מה זה גנת? למה אני לא בשקד? איך יכול להיות? אני מגיע למחנה 104 בטרמפים. לא, אני שואל מה זה גנת? אומרים לי גדוד נ"ט. אני אומר, מה, אני קצין סיירת, מה גדוד נ"ט? אני שואל מישהו שם בשער, יש פה סיירת? אומרים לי כן. איפה זה? תלך לשם. אני מגיע לאיזה ספסל, מישהו שמגייס, אני שואל, פה זה הסיירת? אומרים לי כן. אני אומר, אני הייתי סמ"פ בשקד, אתם מוכנים לקחת אותי? אומרים לי בוא, ככה, זה הברדק של יום כיפור. אומרים לי בוא, תתחייל, תקבל ציוד. אני מקבל ציוד, רק מדים וחגור, נשק לא היה. לא היה. עולים לאוטובוס, מחכים באוטובוס כמה שעות, כבר עולה בוקר, אני רואה את מי שהיה החבר הכי טוב שלי מהטירונות בשקד, מגיע גם כן. אני שואל אותו, אני צועק לו, אמנון, מה קרה? לאיפה אתה מגיע? הוא אומר להגנת. אני עושה לו בוא, חיילתי אותו לסיירת כבר בעצמי, ואנחנו יורדים לשארם עם האוטובוסים. מגיעים לשארם, אני אומר למ"פ, מה אני עושה בלי נשק? אל תדאג, יהיה בסדר. אחרי כמה ימים קיבלתי נשק, בשארם לא הייתה מלחמה. אנחנו מגיעים לאתור, אין שם כלום, שדה תעופה נטוש. כמובן מגינים על האזור, מנסים להבין מי נגד מי. כל מה שאנחנו עושים במשך 4 חודשי מילואים, סיורים לאורך הקו עד אבו רודס וחזרה. כמעט לא נלחמים, מוצאים מוקשים, מקבלים קטיושות, אבל בזבוז זמן מוחלט. והדבר שאני רוצה לציין לרעה, את רמת הלוחמים, רמת הצבא, נקרא לזה ככה. ערב רב, אני בא מיחידת עילית שהייתה באותה תקופה, מגיע לפלסר של חטיבת חי"ר, באוגדה משוריינת. מה זה הדבר הזה? לא ברור איך אנחנו משתלבים איך אני מיישם את היכולות שלי, ואני כל הזמן מעיר לחיילים. מעיר לחיילים בנושאי חיילות, ולאט לאט מעלה את הרמה ומעלה את המשמעת. אני מציין שוב, אני חושב פעם שנייה את הנושא הזה של משמעת בצבא, כי לימים ראיתי בזה אם כל רע ביחידות הסדירות, ולצערי גם במילואים, כשאין משמעת, אין משמעת מבצעית, וכשאין משמעת מבצעית יש אסונות. אני אספר כמה סיפורים בהקשר הזה. אחרי שלום הגליל היינו הרבה פעמים בקווים, בצור, בצידון, לצד החרמון הסורי, ואני הרשיתי לעצמי להגדיל ראש. הגענו לאיזה בניין שבו שכנה הפלוגה שאותה החלפנו בצור. אני מסתכל על הסביבה ואני אומר לפלוגה שלי, אתם לא נמצאים בבניין הזה, לא באולם הזה שבו ישנים, תעברו לאגף אחר, פחות טוב, פחות אוויר, וכולם שואלים אותי למה, אני אומר כי זה חשוף לירי. אחרי יומיים אנחנו עוטפים RPG בדיוק לאולם שאותו פיניתי. או הייתי
מילואים 3 שבועות, מושל האי טיראן. במסגרת המילואים בסיני, מושל האי טיראן, מחלקה, אולי מחלקה וחצי באי טיראן, אין מה לעשות חוץ מלצלול בים ולתצפת על ראש ההר. אבל היה שם מוצב. אני עושה סיור במוצב, קורא את תיק המוצב, ורואה שהדגן שמוצב שם עומד, הוא לא שולט באש על הכוחות שמגיעים. אז אני על דעת עצמי עם כמה חיילים מוריד אותו מהנונון, מוריד את הצריח של דגן מהנונון, מציב אותו במקום ששולט באש על הכוחות שחס וחלילה מגיעים. וכמה ימים אחרי זה, מח"ט הגזרה מגיע לביקור. עולה איתי למוצב ושואל מה זה, אני אומר לו, לא היה כיסוי באש על המוצב, הוא מתחיל לצרוח עליי, מה אתה חושב לעצמך? 84 קצינים, כל אחד, תחשוב, 7 שנים מ6 הימים, כפול חודש מילואים, 7 כפול 12, 84, 84 קצינים ישנו כל אחד על דעתו את המיקום של הזה. אני אומר לו, המפקד, אני המפקד בשטח. הוא לא עשה לי שום דבר, הוא כנראה הבין שזו טעות שלו ושאני דווקא הגדלתי ראש. מקרה נוסף, כבר בגזרה המזרחית בלבנון, שולחים אותנו לזהות כוח חדירה בגזרה המזרחית לצד החרמון הסורי, למרגלות החרמון הסורי. כמובן שאין שם שום דבר, אנחנו מתמוקמים עם הפלוגה בחניית לילה. לידינו גדוד שקד, אני לא יודע אם כל הגדוד או חלק ממנו, יורד הלילה, שמחה וששון. אנחנו במשמעת מבצעית עליונה, המילואימניקים, הסדירים, פשוט ברדק אחד גדול. עוד פעם, אני מציין את זה כי אני אמרתי, אצלי זה לא יהיה. בפלוגה שלי, לא משנה איפה היינו, כשהייתי מ"פ כבר. עד שהייתי מ"פ עוד ריסנו אותי, אבל כשהייתי מ"פ, העמדתי כל בוקר מסדר בוקר, תחשוב מילואימניקים למסדר בוקר כולל קצינים ואנשי קבע, גומיות בנעליים, צחצוח, גילוח, בדיקת פקלים. וזה היה ברור, כל קו שהגענו אליו, הפקלים מבורדקים, האנשי הקבע לא עושים את תפקידם, לא יודעים כלום מה הם צריכים לעשות, הפקל שלהם בכלל מבורדק. ובצניעות הכי גדולה אני אומר שהייתה לי אחת הפלוגות הכי טובות במילואים של אותה תקופה, בזכות ההקפדה על המשמעת. נועם, אני רוצה להחזיר אותך למלחמת יום כיפור. מה עשיתם בדיוק? קצת חוויות מהמלחמה? אני מבין שלא נלחמתם פיזית, אבל עדיין הייתם שם. אוקיי. אז כפי שאמרתי, עשינו בעיקר סיורים, פתיחת צירים יומית, מרדפים כמעט ולא. בתחילת המלחמה היו קומנדו מצרי, הגיע במסוקים לאזור רס סודר, אם אני זוכר נכון, אז ניהלנו אחריהם מרדפים. את הרוח פגשנו, או את השיירים שלהם, של המסוקים שנפלו, נתקלו בחוטי חשמל. סיורים לסנטה קטרינה, לפתוח את הציר. בעיקר שמרנו על עצמנו. האזור הטור שבו היינו שימש כנקודת יציאה לשייטת שהגיעה לשם עם הסירות המהירות שלהם, ומשם נכנסו לחדירות לכיוון סואץ. אבל פעילות מלחמתית כמעט ולא הייתה. וההוואי היה די דגים. אני עד מלחמת יום כיפור לא אכלתי דגים, שם התאהבתי בדגים כי מינינו דייג מומחה, קראו לו דני, הוא הביא מהבית רובה דייג. זה היה תפקידו, כל יום לצלול, הוא היה מוציא לוקוסים.
הכי גדול שלו עבר את הג'יפ מצד לצד. זה היה פשוט מדהים איזה הוואי של ארוחות, כמובן ארוחת צהריים ושאריות לארוחת ערב מכל סוגי הדגים, תוך שמירה על הכשרות כמובן. ולימים כשעשינו את המילואים בסיני, זה היה חלק מההוואי של הפלוגה, לעשות החלפות עם אנשי האום ששרתו שם בקווי הפרדה קראו לזה, אם אני זוכר נכון. אנחנו מביאים להם דגים ומקבלים מהם אוכל יותר טוב. אולי כמה מילים על העניין הזה של שירות מילואים בסיני. הסכמי ההפרדה התחילו בשנות ה-70, סוף שנות ה-70. וכל פעם הפלוגה שלנו הזיזו אותה למקום אחר, באחד ממקומות שכוחי האל עם אוהלים ורוח וחול וכו'. והתפקיד היה מאוד שגרתי, לסייר, לוודא שאין חדירות ואין יציאות. ואחת הפעמים שבה זיהינו במערבי דגן, במילואים, נתנו לנו דגנים, היות והיינו, חלק מהפלוגה היו שקדניקים לשעבר, ידענו לתפעל דגנים, זיהינו בדואים שחוצים משטח סיני למצרים. וזה היה אסור, כי חששו שזו תנועה דו-סטרית וזה מרגלים וכו'. ונתתי פקודת אש, הרכב שלהם נעצר, אנחנו מתקרבים בלי ירי, ואנחנו שומעים כללות בערבית ובכי, ואני רואה אישה בדואית מחזיקת תינוק, כולו מכוסה דם, ואני אומר לעצמי, אלוהים אדירים, מה עשיתי? הבן שלי היה בדיוק בגיל הזה, בן חצי שנה, ולמזלי הכדור רק עבר לו ברגל ולא גרם לשום פגיעה רצינית, אבל המראה הזה של לשמוע אימא מייללת, בוכה על הבן שחושבת שהוא נפגע, לא עזב אותי תקופה ארוכה מאוד. רוב התקופה הזאת ניצלנו את המילואים לטיולים בסיני. היינו כמעט בכל מקום שאפשר היה לעלות על הדעת. כפי שציינתי, סנטה קטרינה ודהב, בקיצור חרשנו את כל סיני בכל כיוון אפשרי, כי היה לנו גם ג'יפים וגם נונונים, קומנדקרים, ולא היה מה לעשות. וזה היה באישור. כלומר, תעשו כל זמן שאתם במשימות הרגילות שלכם אפשר לעשות את זה. לימים כששרתנו קווי מילואים בדהב, הקושי היה לשלוט על החיילים, שלא התברדקו עם כל התיירים והתיירות שהיו שם. זו אווירה של טיול שנתי. זו הייתה אווירה, ועוד פעם, אני מציין את זה דווקא על הרקע של המשמעת בצבא לא הייתה הדבר הכי שניתן להתגאות בו, ולדעתי זה אם כל רע גם היום. וראינו מה קרה בהכנות לפני ה-7 באוקטובר. בסוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80, עשינו הרבה מאוד מילואים במחנות פליטים למיניהם, אם זה בעזה, אם זה בחברון, אם זה בשכם. זכור לי במיוחד קו בחברון שהיה סביב שנות ה-80, 81, כי זו הייתה ראשית ההתיישבות היהודית בבית הדסה. והדיסוננס בין הפעילות הצבאית לבין פעילות השיטור, שהיינו צריכים לשמור על הערבים מפני המתנחלים היהודים שהתחילו לעשות את הכיבוש כל שעל, היה דבר נורא. וזה מעביר אותי לשירות מילואים נוסף ליד שכם, קרוב מאוד, צמוד למחנה פליטים בלטה. כשלידינו יושבת, אנחנו פלוגת מילואים, כפי שאמרתי לך, אני משמעת צבאית ולידי פלוגת מילואים של גולני, ואני מזועזע ממה שאני רואה.
זו הייתה תקופה של נשבור להם את השיניים, וההתנהגות של החבר'ה הסדירים של גולני הייתה בעיניי כמילואימניק פשוט מזעזעת. ובאותם משדרי בוקר שאמרתי קודם שאני עושה כל יום, אני הזהרתי את החיילים שלנו, אל תדרדרו למה שאתם רואים לידכם. זה עד כדי כך השפיע עליי לרעה, השתמשתי במילים שאני לא רוצה לחזור אליהם ברעיון הזה, אבל לימים שמעת את סגן הרמטכ"ל מדבר על ההידרדרות המוסרית הזאת שחוויתי אותה כבר אז. איך היית מסביר את ההשקפה שלך, את ההתנהגות שלך? זה היה מתואר הנשק, מאידיאולוגיה, שילוב של שניהם? אני חושב ששילוב של שניהם. אני הדגשתי קודם את הבית שגדלתי בו, עם משפחה מאוד לוחמנית ומאוד מסורה, ולא אמרתי, אבל דודים וגיסים שמשרתים במוסד, והנושא הזה של שירות המדינה מאוד טבוע בנו, ופתאום אתה רואה, יש גבול. מ"מ שלי בפלוגה, פתאום יש גבול, ואני אומר לו, אתה לא יכול להישאר בפלוגה, אין דבר כזה. לימים אני יכול להבין את הגישה של אנשים שהם פציפיסטים, או שמתקוממים סביב מלחמות חסרות תוחלת וכולי. בתקופה ההיא זה נראה לי דבר שאין לעשות אותו, אבל יהודים שמתנהגים בצורה כזאת כלפי נכבשים, זה היה נורא. אני ציינתי קודם גם את ההתנהגות של השב"כניקים, למרות התועלת הרבה שהשב"כ מביא, לראות את זה גם בתור חייל או קצין צעיר, וגם יותר מאוחר בתור מילואימניק, גרם אי נעימות גדולה. כמובן שזה לא מנע מאיתנו למלא את המשימות בצורה הכי טובה שאפשר, אבל עדיין הדיסוננס הזה מאוד הפריע ומפריע עד היום. השתחררתי מהמילואים, לפני שהשתחררתי מהמילואים, שירתתי עוד כמה שנים כקמב"ץ חטיבה. איזה חטיבה? חטיבה 863, שהייתה חלק מאוגדה משוריינת בשדה תימן. אנחנו היינו הפלס"ר של חטיבת החי"ר. המח"ט שלי באותו זמן שאל אותי, עשית קורס מ"פים? אני אומר לו לא. הוא אומר, אין דבר כזה, לך לקורס מ"פים. ואז הוא מתקשר איתי יום אחד, אומר לי, אני הולך להדריך בקורס מג"דים, אני רוצה שתבוא לקורס מג"דים. הוא כנראה תכנן על זה שהוא ישכנע אותי להיות מג"ד. הלכתי לקורס. מאוד נהניתי, בעיקר בזכות השילוב הרב חילי. שוב, אנשים ברמה, כולם מילואימניקים, לא כולם מילואימניקים, חלק קטן בקבע. והנושא הזה, הרב חילי, עוד פעם אתה רואה מה זה כוחו של הצבא, שהוא בא לא רק עם החי"ר בירי, אלא עם השריון, התותחנים, סיוע אווירי וכולי. והנושא הזה של תכנון, של חשיבה, לא רק הכוח של הרגליים, והנושא הזה של התכנון שירת אותנו אחר כך כשהייתי קמב"ץ, יחד עם הקצין אג"ם של החטיבה, השקענו המון בשכלול של פקודות המבצע שהיו לחטיבה שלנו, כל פעם בדוצים, דו צדדי, עם חטיבות סדירות, היינו הרבה יותר טובים, לא רק מבחינת העזרים הטקטיים, אבל מבחינת ניתוח החומר, ולדעתי זה חלק ממה שלמדתי בקורס הזה. כפי שציינתי, לא המשכתי בקריירה הצבאית, קיבלתי דרגות סגן אלוף כהוקרה, לא בגלל שהגיעו לי, כי קמב"ץ חטיבה הוא בדרך כלל רב סרן, אבל מאוד נהניתי מהתקופה הזאת, והייתי מורעל צבא, ותעיד על זה אשתי, הרבה שנים סבלו את היציאה מהבית לתקופות ארוכות.
אהבת את הצבא. אהבתי את הצבא, אהבתי את ההוויה, החלטתי להשתחרר. כשהבן הבכור שלי גמר את שירות הסדיר שלו, אמרתי, לא יכול להיות שהוא במילואים ואני במילואים, זה כבר יותר מדי, בסביבות גיל 50. בוא נחזור אחורנית לתקופה שאתה סטודנט באוניברסיטת תל אביב. אמרנו שלמדת כלכלה. אז כפי שציינתי, זה היה כלכלה וארצות מתפתחות כקורס משני. לא היה אז קורס במנהל עסקים בתואר ראשון. לא הייתי תלמיד מצטיין, לא השקעתי בלימודים. עברתי, הייתי בסדר. מזכיר לך מה שאמרתי על התיכון, אבל זה היה מספיק טוב בשביל להתקבל לתואר שני במנהל עסקים, בפקולטה למנהל עסקים. ואחרי סמסטר אחד בתואר השני אמרתי, זה לא אמיתי. אני כבר עובד במשרה מלאה בחברה המשפחתית, מנהל מחירות, ופה מדברים לי על תיאוריה, הקש ששבר את גב הגמל היה שהם לא ויתרו לי על לימודי, לא קראו לזה סוציולוגיה, אלא היה קורס כבד עם 3 יחידות סמסטריאליות, ואני אומר, אני כבר למדתי את הכל בתואר ראשון בסוציולוגיה, במבוא לסוציולוגיה, זה אותו דבר. אמרו, לא, אתה צריך לעשות זה עוד פעם. אמרתי, אם כך היה לה מספיק, הפסקתי את הלימודים. לימים הצטערתי, לא בגלל שזה באמת פתרון לכל דבר, אבל אמרתי לעצמי, יכולתי להיות יותר טוב, או להגיע לרמה יותר גבוהה, אם היה לי את הרקע, בעיקר הפיננסי, שלומדים בתואר שני במנהל עסקים. זו, תקופת האוניברסיטה, את רוב הזמן שלי השקעתי בעבודה בחברה, לא בלימודים. לא היו אז חבורות לימוד, או לפחות אצלנו. אני לא זוכר שלמדתי למבחן עם מישהו, פרט למקרה אחד, שבו הייתי רשום לקורס שלא באתי לאף שיעור, ופניתי לחברה שלמדה איתי בתיכון, ידעתי שהיא כבר בתואר השני של המקצוע הזה, וביקשתי ממנה שתלמד אותי, והוצאתי 100 במבחן. בזכות זה שלא למדתי, והיא ידעה ללמד אותי את הקורס. וסיפור מאוד דומה במבוא למחשבים. בתקופה ההיא זה היה כרטיסי ניקוב, פורטרן, לא הייתי באף שיעור, וכמובן אני צריך ללכת לעשות מבחן. הלכתי לחבר שלימים אני יודע שהוא היה ב-8200 עילוי מחשבים, עוזי לב עמי, כוכב, היה בחברות הייטק לימים, בחצי יום לימד אותי הכל, וגם במבחן הזה הוצאתי, אני לא יודע, 90 ומשהו. זה היה דוגמה קלאסית, מה איכות הלימודים, ולפעמים לא ללמוד, וללמוד מספרים ואו מחברים, נותן לך לא פחות. אז זה סיום פרק האוניברסיטה, ואני ציינתי שהתחלתי לעבוד בחברה של אבא שלי כסטודנט, בהתחלה בחצי משרה, כשגמרתי את הלימודים במשרה מלאה, בתואר השני כבר עבדתי במשרה מלאה, במחירות. מה עושה איש מחירות בחברה קטנטנה כזאת? מנסה. החברה באותו זמן מכרה סכיני גילוח שייצר המפעל, ועוד מוצרי קוסמטיקה או טואלטיקה כאלה ואחרים, שמות לא ידועים, ואבא שלי ניהל את החברה וניהל את הייצוא, 95% מהתוצרת של המפעל הייתה לייצוא, הוא היה גאה מאוד בהישגים, הגענו לעשרות מיליוני דולרים ייצוא בתקופה ההיא, קיבל תואר יצואן מצטיין, היה תעשיין בכל רמה חבריו, וגאה, כי זה המשך לציונות שדיברנו עליה קודם. ואני מנסה להגדיל את החברה הזאת הקטנה שמוכרת בשוק המקומי ולא מצליח. באמת, היו שנים של ניסיונות ממחירת משקפי שמש של גדעון אוברזון,
למכירת סכיני מטבח של מפעל ירושלמי בשם בבא, שראיתי במפעל איך הם משחיזים את הסכינים ביד, זה היה אבסורדים. הלקוח הגדול ביותר שלנו בתקופה היא היה שקם. מי יודע מה זה שקם היום? אז זה היה כמו סופרפארם היום. סופרפארם התחיל את דרכו, ואנחנו התחלנו לנסות למכור לסופרפארם. שופרסל, קו-אופ ריבוע כחול שהיום נקרא קרפור, אלה היו הלקוחות בראשית דרכם, ואנחנו מנסים לצמוח יחד איתם, לא כל כך בהצלחה. ואני מזכיר, עיקר העסק הוא לייצוא, ובשנת 89 אבא שלי נפטר. אני בן 38, כן? אני בן 38, הוא חלה שנתיים קודם, ולא יכול היה לטוס כפי שהוא נהג לעשות, לבקר את הלקוחות בחו"ל, והחלפתי אותו בשנה האחרונה, לפני שהוא נפטר, כמנהל הייצוא ומנהל המפעל. הוא כבר היה בדמדומיו. הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, שבה בנוסף למילואים שעשיתי, עוד נסעתי לחו"ל לתקופות מאוד ארוכות, כדי לבקר את הלקוחות, את הסוכני מחירות שלנו בחו"ל וביקורי לקוחות, ונסיעות לנצרת עילית פעמיים 3 בשבוע, כי המפעל שם והמשרדים פה. אבל זה היה בית ספר מהרגליים. זו הייתה תקופה מאוד טובה גם ללמוד לדבר עם לקוחות בינלאומיים בחו"ל, גם לשפשף את האנגלית, גם לספוג תרבות של הסוכנים שלנו בחו"ל. ואני מציין את זה כי בינואר 1990, חודש אחרי שאבא שלי נפטר, ז'ילט, המתחרה הגדול שלנו, משיק סכין גילוח בשם סנסור, שזה עם 17 פטנטים, זה ברור שאנחנו לא יכולים לחכות את זה. עד אז המוצר שלנו היה דומה לג'ילט, מבחינת היכולות, אולי באיכות קצת פחות טובה, היום אני מוכן להודות, אבל יכולנו למכור מותגים פרטיים לכל הרשתות הבינלאומיות, מאוסטרליה ועד סינגפור. באירופה, ארצות הברית, היו לנו לקוחות נהדרים, אבל כשראיתי את המוצר הזה, אמרתי, זה לא יכול להיות, אנחנו לא יכולים להמשיך בענף הזה של סכיני גילוח, כי יאכלו אותנו. פניתי לשותף האמריקאי, לא ציינתי שהוא זה שהקים את המפעל בשנת 64, והביא את אבא שלי בתור המציל של המפעל, שעמד כבר כמעט בפני פשיטת רגל, וככה אבי נעשה שותף עם השנים. הוא שיקם את המפעל, התחיל ייצוא וקיבל מניות מהרווחים שהעסק צבר. בקיצור, אני חוזר לשותף האמריקאי, בחור מבוגר בשם בוב מנדל, אני אומר לו, בוב, תקשיב, זה הלך עלינו, אנחנו חייבים לשנות את הקורס, הזיזו לנו את הגבינה. הוא אומר לי, אתה פסימי, אתה תמיד היית פסימי, אבל אני מאשר לך, תנסה. ואז אנחנו פונים לפרוקטר אנד גמבל. פרוקטר אנד גמבל, חברת מוצרי הצריכה הכי גדולה בעולם, שאין לה נציג בישראל. השנה היא 1992, כדי להגיע לפרוקטר אנד גמבל התכוננו תקופה מאוד ארוכה, עם מצגות צבעוניות ושקפים צבעוניים, אתה זוכר את הביוגרפים שמניחים עליהם שקפים צבעוניים, זה היה פריצת דרך, כל שקף עלה איזה $20 של אז, אני בא להציג את זה בז'נבה ואומרים לי, אין לנו זמן לראות את המצגת שלך, בוא תתחיל לקנות ונראה אם... איך אתה מוכר את זה? איך אתה משווק? חוץ מדיבורים, בוא נראה מה עשינו. במשך שנתיים היינו יבואנים, יחד עם לפחות 4 יבואנים אחרים שמתחרים על אותה סחורה של פרוקטר אנד גמבל, מוכרים את זה לשופרסל ולסופרפארם ולכל מי שנמצא שם, והם מנצלים את התחרות בינינו ומורידים לנו את המחיר, ואני לוקח כסף טוב שאני מרוויח מהייצוא ומשקיע כסף רע כדי להפסיד על הסוכנות שעוד לא הייתה, של פרוקטר אנד גמבל, אבל המזל הולך עם המעיזים. הבנו שזה העתיד. השותף האמריקאי תמך,
הוא ידע שאני לוקח כסף טוב ומשקיע בהפסדים על מנת לבסס אותנו כמובילי התחרות. כשהגיע היום שבו ערוץ 2 הוקם, ספטמבר 95, אני כמעט בטוח שזה התאריך, משום שאז התחילו הפרסומות הראשונות. ופרוקטר אנד גמבל החליטו שהם חייבים להיות באוויר כשמדינת ישראל מתחילה לעלות עם פרסומות בטלוויזיה. בזכות זה קיבלנו את הסוכנות. קיבלנו את הסוכנות כמה חודשים קודם, בהתחלה בצורה בלתי רשמית, הפסיקו למכור לאחרים, לאחר מכן עם חוזה, חד צדדי, היום ונורא, ניתן לביטול בלי פיצויים, אבל אני שכנעתי את השותפים, זה העתיד שלנו. שנתיים אחרי זה, מכרנו את המפעל ברווח טוב למתחרה האמריקאי שלנו, והתמקדנו בהקמת דיפלומט כחברת הפצה יבואנית. הרבה מאוד לקחים שהבנתי מהצבא, מהקריירה שלי בצבא, בעיקר כאיש מילואים, יישמתי בבניית החברה. זה הנושא של איכות אנשים, השקעה בפיתוח שלהם. הקורסים, לא ציינתי קורסים, הלכתי לקורס מג"דים, אבל בקורס קצינים, קורס מ"כים, יש רובעי 5, רובעי 7. הצבא מאוד מסודר בנושא הזה של פיתוח אנשים מבחינה מקצועית, ולא רק מקצועית, גם ציונות וערכים וכו'. את כל הדברים האלה פיתחתי בחברה. ואני חייב לציין היסודות של זה באים מהשירות הצבאי. החבר'ה שלי בחברה תמיד צוחקים עליי שאני מביא דוגמאות מהצבא, ואני אומר להם, אתם צוחקים לחינם, זה בית ספר לניהול מספר אחד שיש. אתם יודעים מה זה פקודה בצבא? פקודה בצבא, פקודה שיורדת מרמה ממונה ואתה צריך לתרגם אותה למטה, זה תוכנית עסקית. זה תוכנית עסקית מכל הכיוונים האפשריים. ידיעות, כוונה, שיטה וכו'. אני עד היום יכול להגיד את כל קיצורי המילים האלה, באזרחות קוראים לזה אחרת. אבל זה בדיוק אותו דבר, ומי שלא מבין את החוזק של זה, איך אתה שואב את הכוונה מהרמה הממונה ומתרגם את זה לטקטיקה ברמה שלך, או מוריד את זה כלפי מטה, אותו דבר בחברה. היום אנחנו חברה בינלאומית, יש לנו חברות ב6 מדינות. החזקה והגדולה מכולם היא עדיין ישראל, אבל המדינות האחרות, אם זה דרום אפריקה, ניו זילנד, גיאורגיה, יוון, קפריסין, עובדות בשיטה הזאת, שאנחנו מורידים את הכוונה מלמעלה, יש לנו צוות מצומצם של, נקרא לזה, הנהלת הקבוצה, מורידה פקודת מבצע, היום קוראים לזה חזון וייעוד, ויאללה, תכינו תוכניות. בדיוק כמו שיש פקודה ללכת לכבוש את גבעה 36, יש לכבוש שוק במקום, בטריטוריה מסוימת, ובוא נראה איך מה התוכנית העסקית שאתה עושה, איזה הפקת לקחים אתה עושה, איזה שיטות עבודה אתה מיישם, נהלי עבודה. אני אתן לך דוגמה, תיק מוצב, אתה זוכר שהיה כאלה דברים פעם? אני הדבר הראשון שהייתי מגיע לקו במילואים, הייתי לוקח תיק המוצב, לומד אותו, עושה סיור, ויודע את כל מה שישאלו אותי בזה. אלה שהחליפו אותי, כל פעם הייתי אומר למ"מ או למ"פ שהחליפו אותי, קרא את תיק המוצב, כן, אני אעשה את זה אחר כך, כן, אני אעשה את זה אחר כך, זה אותו דבר באזרחות. זה טמטום לא להתייחס לנהלים, כי הנהלים בנויים על ניסיון ארוך שנים והלקחים, והוא למעשה התמצית של כל מה שצריך לעשות. אז באמת לא צריך להיות בירוקרטים גדולים, אבל צריך להבין את התמצית. ואם היא כתובה, מה טוב. אז היישום של זה בישראל, שהביא לי את הסוכנות של פרוקטר אנד גמבל, שאיתה צמחנו מחברה של כלום לחברה של מיליארדים,
הביא לי אחרי זה גם את זה שהם פנו אלינו. בוא תיקח את הסוכנות, את השוק הגיאורגי, ואחרי זה את השוק הדרום אפריקאי, ואחרי זה את הקפריסאי וניו זילנדי וכו', ובנה אותנו כחברה. ואחד הדברים שאני הכי גאה בהם, זה הקידום מבפנים, שאני יישמתי בחברה שלנו, שזה עוד פעם מזכיר לך את הקידום מבפנים בצבא, והנושא הזה של לימוד מתמשך, continuous improvement, כל הזמן ללמוד מאחרים, כל הזמן לעשות הפקת לקחים ולשפר את החברה כדי שנהיה הכי טובים. לא בזכות זה שיש לנו מותגים שהם חזקים, כי המותגים לא שלנו, אלא בזכות זה שכזאת חברה כמו פרוקטר אנד גמבל או מונדליז או לוטוס, בוחרת בנו פעם אחר פעם בתור החברה המצטיינת, החברה הטובה מאוד. ואנחנו בעגה שלהם לא רק best in class, אלא כאלה שהם פיקסרים. יש בעיות בניו זילנד, דיפלומט בואו לניו זילנד, סוף העולם שמאלה. למדנו הרבה מאוד גם מהספקים האלה, כי להיות מחוברים לחברות בינלאומיות גדולות, זה בית ספר לניהול. וכשהם פותחים לך את הקולג'ים שלהם, את שיטות הניהול, או נותנים לך לשלוח עובדים שלך למשרדים שלהם, בין אם זה בארץ או בין אם זה בחו"ל, הם חוזרים אליך כאילו עשו שני MBA. והרבה מאוד פעמים עלתה השאלה, כמה צריך להשקיע כדי להיות טובים? או כמה צריך להשקיע כדי ליצור יתרון תחרותי? ואני מזכיר עוד פעם, אנחנו כחברה שמוכרת מותגים של אחרים, היתרון התחרותי שלנו זה לא המותגים, אלא היכולות שלנו והיחסים שלנו שאנחנו בונים עם הלקוחות ועם הספקים, ועם ההבנה שלנו איך פותרים בעיות. בעיות יכולות להיות בעיות רגילות של ספק לקוח, יכול להיות איך ניגשים לשוק חדש, איך פותרים בעיות פשע וממש סכנה לחיים בשוק מסוים, לדוגמה דרום אפריקה, שבנינו שם ממש מודל ייחודי, איך אנחנו מוכרים בכל הטאונשיפס, שזה מבחינת סכנה, כמו המחנות פליטים של ג'באליה, נוצרת ובלטה, עד כדי כך. וחוסר הפחד להתמודד עם אתגרים כאלה. וזה מה שיצר לנו את השם הטוב, את המוניטין. כשחתמנו את החוזה עם פרוקטר אנד גמבל בגיאורגיה, באיזה שנה זה? 2008. שבוע אחרי זה פרצה מלחמת רוסיה-גיאורגיה. שבוע אחרי זה. אני מקבל טלפון מהמנכ"ל שחתם איתי את החוזה, ושואל אותי אם אני רוצה לסגת. אני אומר לו, עזוב אותך, אנחנו רגילים לחיכוך. רק אם הצבא האדום יבוא ויחרים לי את המלאי, אז אני אגיד, גמרנו. עד אז הכל בסדר, אין מה לדבר. זה סוג המנטליות שלנו. ציינתי שהגענו כבר לסדרי גודל משמעותיים מאוד, גם בישראל, גם במדינות אחרות. קיבלנו את ההכרה והוקרה. אנחנו ממשיכים לגדול שונים. חברה רווחית, שנה אחרי שנה אחרי שנה. עם גאווה מאוד גדולה ב-DNA המשפחתי, למרות שבחברה כבר עובדים אלפי אנשים. והייתה מעורבות מאוד גדולה של בני משפחה. אני דור שני, אשתי, בני הבכור, חתני, האחיין שלי, אחותי, כולם עבדו בעסק, ואנחנו עומדים בפני נושא של העברה בין דורית, כבר פעם שנייה, אבל החברה כבר לא אותו דבר. עדיין יש שותפים. אנחנו, משפחת ויימן הייתה שותפה זוטרה בחברה. השותף האמריקאי מחזיק ברוב המניות מאז ועד היום. היום כבר לא, יצאנו לציבור, הנפקה לציבור, אבל אני אחזור לזה. אבל הנושא של המעבר הבין-דורי מאוד מאוד הטריד אותי בכל התקופה, איך עושים את זה. כשיש כל כך הרבה בני משפחה וכשיש כל כך הרבה משפחות מעורבות בחברה,
זו המשפחה האמריקאית, המשפחה שלי ועוד 2 משפחות ישראליות ששותפות גם כן, אבל רק אנחנו עם בני משפחה בחברה. ולכן החלטנו שאנחנו מכינים את החברה להנפקה בבורסה. זה התאים גם לשותף האמריקאי שהבין שאין לו ממשיכים. זאת אומרת, זה הדור השני, אין בדור השלישי אף אחד שרוצה להיות מעורב בעסקים. וגם המשפחה שלי עם מעורבות גבוהה של בני משפחה. וכשיוצאים לבורסה צריך לעשות סדר. אשתי עזבה את החברה כתוצאה מהיציאה לבורסה, לא מיד, אבל זה היה ברור שזה עניין של זמן, נדמה לי 2 או 3 אחרי היציאה לבורסה. הבן של אחותי גם כן, אחותי עזבה כמה שנים קודם, בני הבכור שעובד בחברה כבר 20 ומשהו שנה, לא מונה למנכ"ל, כי היה חשוב להביא מנכ"ל שימשיך את הנושא של מהיום זו לא חברה משפחתית. אני עברתי אחרי 2 לתפקיד היושב ראש, ולמעשה החברה מנוהלת ככל האפשר, מעורבות מאוד נמוכה של בני משפחה, כחברה ציבורית לחלוטין, עם כל ה-governance הנדרש וכו'. המעבר הזה מחברה מנוהלת משפחתית לחברה ציבורית, היה לא קל לבני משפחתי, לא קל לאשתי, ואני מאוד גאה בזה שזה עבר בקלות, וכנראה זה היה נכון לעשות בזמן הנכון ולרווחת כולם. זהו, אני רוצה לציין בנושא בני משפחה, אתה בטח תרצה לדעת. כן, ספר קצת על המשפחה הגרעינית. יש לי משפחה יוצאת מן הכלל, אמרתי קודם שנוגה ואני נשואים כבר 54 שנים. איפה הכרתם? זה סיפור נורא ארוך, אבל האנקדוטה היא שאני ראיתי אותה שהיא הייתה בת 13 ואני בן 14. לא, ההורים היו חברים. ההורים היו חברים, נפגשנו פעם אחת בגיל 13 אצלנו בבית, שיחקנו בדמינטון. בגיל 20, אני פה בצהלה נוסע, עוצרת לידי מכונית, ושכנה שלי פה מצהלה אומרת לי שלום, ואני רואה מישהי מסתכלת עליי ככה בזווית העין, ואני משום מה זכרתי, אמרתי לעצמי זאת נוגה עפרון. אני מגיע הביתה, אני שואל את אבא שלי, תגיד, לצבי עפרון יש דודג' דארט? הוא אומר לי כן. לבנה? הוא אומר לי כן. אמרתי, פגשתי את נוגה, אני מרים לטלפון. כמובן שהטלפון היה, יש לי חבר, ובפעם הבאה שאני משתחרר, אני צריכה לגמור עם החבר, ובפעם האחרונה היא אומרת לי, סבתא שלי נפטרה, אני לא יכולה להיפגש איתך, אבל בוא ניפגש. זה הסיפור, הקמנו משפחה, התחתנו בגיל צעיר, מיד אחרי השחרור, והצלחנו הצלחה מלאה, 54 שנות נישואים נהדרות. ילדים? גדלנו 3 ילדים, הבכור, אורן בן 50 וקצת, חגגנו לו 50 לא מזמן, יש לו 2 ילדים, גר לא רחוק מאיתנו. הבת טל, נשואה עם 3 בנים, גם כן גרה לא רחוק מאיתנו, גם אורן וגם בעלה של טל, רביב, עובדים בחברה, ורועי, הבן הצעיר, לא עובד בחברה, הוא עוסק ברכוש המשפחתי, ב-real estate, עבד בחברה כמה שנים, אבל אמרתי קודם, צריך לשמור על החברה נקייה, יש לו 2 בנות, ואשתו דורית, גרים בתל אביב. סך הכל אנחנו שומרים על מסגרת משפחתית מאוד חמה, עם פגישות כמעט כל ליל שישי אצלנו בבית, מעורבות גדולה של אם המשפחה בגידול נכדים,
נסיעות לחופשות יחד כולם, גם בארץ וגם בחו"ל, וזהו, סך הכל יופי של בית. נועם, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. גם קריירה צבאית וגם קריירה אזרחית לא מבוטלת. הצלחת יפה בעסקים, ומה שנותר לי זה לאחל לך בריאות, נחת ואריכות ימים. תודה רבה, תודה לכולם. תודה.